שמתי לב, כנראה היינו צריכים את המעלית השנייה. נראה לי שהם צריכים את זה כבר. הוא גם לא אומר לך איזה מעלית צריכה, אני מתרג בפרקה ליד שלי, לא יודע להגיד. לא, אולי לחצתי למעלה, וזה לרדת. זה צריך לרדת או לעלות? לרדת. אז כנראה שלחצתי על הלעלות. Thank you.